ריטה, מה נשמע? אהלן. ספרי לי קצת על האירוע שעברת בו. ספרי לי על החיים שלך לפני, מה סדר היום-יום שלך היה. אהלן, מה נשמע? אני בסדר, עכשיו בסדר. אה, המצב שאני עברתי בו היה מצב מאוד קשה. לפני האירוע הייתי סך הכל אישה רגילה, אימא רגילה. הייתי בבית, עוזרת לילדים, עוזרת לבעל, עובדת בבית, עובדת מחוץ לבית, רצה כל היום, כל הזמן, הולכת ובאה. וחוזרת הביתה, ממשיכה לעבוד. ואחר כך פתאום, ואיך זה התחיל? כן, ספרי לי. פתאום עבדתי בתקופה שהיא, אפילו הרופאים לא ידעו ממה זה. אבל איך זה התחיל? מה התחלת להרגיש? התחלתי להרגיש פתאום שאני חלשה, אני כל הזמן רוצה לישון, אין לי כוח. כן, כל התופעות האלה. כן, הרגשתי שאני עייפה, יש לי כאבים בברכיים, יש לי כאבים בעצמות, לא ידעתי ממה, אמרתי שאולי שאני לא מרגישה טוב, שיש לי נזלת, יש לי משהו, יש לי כאבי ראש, היה לי גם. אז המשכתי לחיות את החיים הרגילים שלי, זלזלתי, לא הלכתי לרופא, לא בדקתי את עצמי, כלום. הבעלי כל הזמן אמר לי, אולי את מצוננת, אולי את לא מרגישה טוב. אז לא לקחת את זה ברצינות. לא, ממש לא. אז המשכתי עם זה אולי שבוע, שבועיים ימים, אפילו יותר. אחר כך התחלתי להרגיש כאבים בחזה, כאבים חזקים. היה מין התקפי לב כאילו. הרגשתי את הכאבים, ואיך שהייתי נחה ויושבת זה היה עובר לי. אז המשכתי, אמרתי הנה אני בסדר. כל הזמן שאני הייתי במאמץ ומתאמצת, הייתי מרגישה את הכאבים. אחר כך הייתי נחה, כאילו זה עבר לי, ממש עבר לי. אז המשכתי בחיים אולי 3 שבועות, חודש ימים, עם הכאבים האלה. פעם, אחר כך כאילו הרגשתי, היה לי כאבים מאוד חזקים, לא יכולתי לסבול עם זה. אמרתי לבעלי, בוא תיקח אותי לרופא. הלכתי לרופא, לביקור רופא למטה, עשו לי כל מיני בדיקות, כל מה שצריך. אמרו לי, יש לך אירוע לבבי. אז להגיד לך את האמת שאני הופתעתי? לא, אני לא הופתעתי, כי אני לפני זה הרגשתי שיש לי משהו. כן. כן, אני ציפיתי לזה. אני לא הופתעתי. כי הרגשתי שיש לי משהו מוזר, שאני עוברת במצב לא רגיל. אז הזמינו אמבולנס, כאילו בא ולקח אותי ישר לבית חולים, והכניסו אותי לחדר צנתורים. נשארתי בפנים אולי 5 שעות. היה מצב לא תקין, לא רגיל בכלל. לא היה לך שום מחלות רקע? לא היה לי כלום. כלום. חוץ מזה שאני, כל הזמן שאלו אותי שם, קיבלת את החיסונים של הקורונה? אמרתי להם כן. אמרו לי כמה? שאלו אותי כמה חיסונים? אמרתי להם 3 חיסונים. אז פשוט המצב בתוך החדר בצנתורים היה מאוד מורכב, מאוד קשה, אפילו קרסתי 2-3 בתוך הצנתור, כמעט ולא נשארתי בחיים. ומה הרגשת באותו רגע? היית ערה? לא, אני הייתי ערה, אבל אני לא הרגשתי שהמצב שלי כל כך קשה. אני לא הרגשתי... פחדתי, כן, כי אני אף פעם לא נכנסתי, הייתי בסיטואציה כזאת, שאני במצב כזה אני כל הזמן הייתי בן אדם רגיל, אין לי מחלות רקע, אין לי כלום, בחיים לא הרגשתי דברים כאלה.
ופתאום הרגשתי שאני אולי לא אשאר בחיים, אני משאירה מאחוריי משפחה, ילדים, בעל, וזה מאוד קשה. קודם כל אני לא חשבתי על החיים שלי, חשבתי על המשפחה שלי, למי אני משאירה אותם, והם בטח צריכים אותי. ומה להגיד, עברתי את זה, ועדיין אני עוברת את זה. אני עכשיו מקפידה כאילו... איך את מתגברת על זה עכשיו? עכשיו אני חיה עם... שאני כאילו חייבת לשמור באוכל, בתזונה, ואני גם מקבלת כדורים, מדללי דם, וזה אני מקבלת 4 סוגים כדורים. וזה אני חייבת לקחת כל יום, כל יום, כל יום. אסור לי לשכוח אפילו יום אחד. וזה מה שעברתי, וזה מה שאני עוברת עכשיו, וזה אני ממשיכה עם החיים שלי. ואני לא מתייאשת בכלל, כל הכבוד, כן. אני התגברתי על זה. את חייבת להתגבר ולא לוותר, כי יש אנשים שאוהבים אותך, רוצים שתמיד תישארי לצידם, והכי חשוב לא לוותר. כן. תודה רבה לך. צודקת, תודה לך. תודה.